מה שאתם רואים כאן זה את ה-LG V20. עכשיו, אני אומנם נמצא בסן פרנסיסקו, אבל אנחנו כרגע בברלין, היום ה-3 בספטמבר, LG נתנה לנו הצצה מוקדמת על המכשיר, אז בואו נעבור על מה שאנחנו יודעים עליו. כל זה המכשיר שיגיע, זה המכשיר התעשייתי, זה שלא הולך לייצור, זה לא איזשהו דמו. מסך 5.7 אינץ' QHD, מסך משני 2.1 אינץ'. יש כאן 4 ג'יגה רם, 64 ג'יגה אחסון, אפשר להוסיף מייקרו SD עד 2 טרה, שזה המון. מה עוד נחמד? ככה, המצלמות. המצלמה הקדמית היא עכשיו עדשה אחת, שיש לה שני מצבים. הרחב, שזה 5 מגה פיקסל, ועדשה צרה, שהיא נשארת 5 מגה פיקסל, אבל למעשה זו אותה עדשה. זה סתם אינטרפולציה, זה עושה קרופ לתמונה. זה קצת מוריד מהאיכות, הם אמרו לנו, תראה אם אתה מוצא הבדלים. אמרתי, טוב. עכשיו, המצלמה האחורית זה שתי עדשות. הם בדיוק כמו של G5, 16 מגה פיקסל לצרה, 8 מגה פיקסל לרחבה. נראה לא רע, אבל אתם יודעים, צריך לבדוק את זה יותר לעומק. מעבר לזה, תגובה מהירה, תראו, אני אוהב, המסך המשני פה עובד ממש יפה. הפעם הוא מגיב הרבה יותר מהר מה-V10 שהיה נורא איתי. עכשיו בואו ננסה את הפתיחה, אתם זוכרים, אז היה לי נורא בעיה עם זה, נדלק מיד. זה הבדל מאוד מאוד גדול. מאבד סנאפדרגון 820, שמחולק כמובן לשניים, חלק לגרפיקה, חלק לעיבוד, עובד מאוד מעניין. הקטע המעניין פה שאנחנו התלהבנו זה הסאונד, יש לו מאבד אודיו דיגיטלי, אז אפשר להעביר פה 24 ביט 48 קילו הרץ, שזה נותן איכות סאונד מאוד גבוהה, זה גם מאפשר להקליט ברמה טובה. חיישן טביעות אצבע כאן מאחור, שהוא כמובן גם הכפתור הפעלה, מאוד שונה מה-G5 אגב, שפה זה ממש קליק כזה, כאן זה מין נגיעה מאוד קטנה, המרחק שבו הוא זז הרבה יותר קטן. מעבר לזה, מכשיר מאוד נאה. עכשיו, הוא, אתם רואים, כתוב פה B&O מאחורה. בגרסה האסיאתית הוא יגיע עם אוזניות B&O ומכוון על ידי B&O, Bang & Olufsen. לארץ הוא לא הולך להגיע, כך אמרנו, מנהל היחץ העולמי של LG. לארץ הוא יגיע עם אוזניות הרגילות ובלי הכיסוי. עכשיו, שימו להם משהו מאוד מגניב. הסוללה ניתנת להחלפה. אני לוחץ פה על הצ'ופצ'יק הזה, מכניס את הציפורן, ואני יכול להוציא. ככה אפשר להחליף בטריה. סוללה פה היא 3200 מיליאמפר. כמה היא תחזיק בפועל, אנחנו עוד נגלה. זה נאנו סים ומיקרו SD. עד 2 טרה. זה די מדהים. זהו. אז זה לבינתיים, אתם תראו את זה מיד לפני כולם, כיוון שאנחנו יכולים לעלות כשלושת רבעי שעה לפני השאר, ולאחר מכן אתם תראו כבר את הוידאו הרשמי מהתערוכה עצמה, עם סיכום של מה שראינו, אתם יודעים, בהשקה הרשמית. אז זה ה-V20, לפני כולם, בווייזביי, אל תשכחו לעשות סאבסקרייב כדי לראות גם את הוידאו מההשקה עצמה. אם יכול להיות שהמפרט מעט ישתנה, הם אומרים שחלק מהדברים יכולים להשתנות, אבל אני מאוד בספק אם שבוע לפני זה, אם ישנו את זה. אז זהו, זה ה-V20 לפני כולם.